נתן ילין מור, גרה, היה בכיר הברוכים ממחנה המעצר בלטרון. השנה מלאו 100 שנים להולדתו. נחמיה בן תור ארזיה, מוותיקי לחי ומחבר הספר הבריחה הגדולה, יספר על פועליו של גרה. נחמיה, בבקשה. הייתה זאת התרגשות מיוחדת להשקיף על שרידיו של מחנה המעצר הבריטי לטרון, ממנו ברחו לפני 70 שנה 20 לוחמי חירות ישראל, בראשם נתן ילין מור גרה, שהשנה מלאו לו 100 שנים להולדתו. אין גם מקום הולם יותר מאשר המקום הזה, יער לחי, על יד אנדרטת הלוחמים, הסמוך לאירוע בריחה, כדי להעלות קווים לדמותו ולפועלו של בחור הלוחמים ובחור הבורקים, אשר הכריש עם בריחה היסטורית זו את גירושו של השלטון הזר הבריטי מארצנו. גרה נולד בשנת 1913 בגרודנו, עיר מחוז רוסי, שרוב תושביה היו יהודים. הוא גדל בלי אב שנספה במלחמת העולם הראשונה. עוד בגיל צעיר רכש השכלה עברית והושפע מהלאומיות הפולנית והציונות. בשנת 1932 הצטרף לתנועת ביתר, שבמסגרתה עסק בהצלחה בארגון סניפיה ברחבי פולין, ובד בבד למד הנדסה בפוליטכניון בוורשה. בתקופה זו עבר על גרה משבר אמון קשה כלפי הנהגת התנועה, בשל תמיכתה במדיניות ההבלגה מול פרעות הערבים בארץ ישראל. אולם חייו נשתנו לאחר פגישתו עם אברהם יאיר שטרן בשנת 1937, אשר פעל בפולין כשליח האצ"ל בארגון התאים הלאומיים ולאימונם בנשק לפני עלייתם ארצה. בפגישה סיפר לו יאיר כי קמה בארץ תנועה לאומית חדשה שתילחם לשחרור המולדת מידי הבריטים. דברי יאיר הפיחו בגרה רוח חדשה. הוא התחייב בפני יאיר להקדיש את כל חייו מכאן וילך למען מלחמת החירות העברית בארץ ישראל. גרה התגייס מיד לעבודה. יאיר הטיל עליו בראשונה לעסוק בארגון עלייה בלתי לגלית, ואחר כך הופקד על גיבושם של התאים הלאומיים בפולין. הוא עבר את כל הארץ והדביק בהתלהבותו אלפי צעירים שהצטרפו לאצ"ל. בהמשך קיבל על עצמו בהמרצת יאיר את יסודו של עיתון ביידיש דיטאט, אשר סקר את המתרחש בארץ ישראל ואת פעולותיו של האצ"ל, ולא חדל מלהתריע על השואה המתקרבת ולקרוא ליהודים להקדים ולעלות לארץ. עם פרוץ מלחמת העולם נשא גרה לאישה את פרידה מורין. הזוג הצליח לעזוב את ורשה ולהימלט ללבוב, לשטח כיבוש סובייטי. עם כריתת ההסכם בין ברית המועצות וליטא נשאו גרה ופרידה לווילנה, שם שהו כשנה תוך מאבק עיקש למצוא דרך לעלייה לארץ ישראל. שם אם הגיעו לארץ בשמיני בינואר 1941, נודע לו על הפילוג באצ"ל בין רזיאל ובין יאיר. גרה שוכנע בצדקת דרכו של יאיר והצטרף אליו. הוא נעשה עוזרו של יאיר, עזר לו בכתיבת רשימות, כרוזים, מאמרים, ואף הגיש לו חוות דעת ליד י"ח עיקרי התחייה, שהפכו לאבני צאן ברזל של לוחמי חירות ישראל. יאיר התווה בפני גרה את תוכנית מדיניות החוץ של תנועת שחרור לאומית בימי מלחמת העולם, ואת עמדתו כלפי גרמניה הנאצית. תוכניתו הייתה לשכנע את הגרמנים לרכז את יהדות אירופה בארץ ישראל במקום תוכנית מדגסקר, שבאותו זמן א' להמשיך את המלחמה בבריטניה, ושהיא אויב המונע מהעם העברי את עצמאותו, ובית להסתייע בגרמניה הצורר
שהיא אויב של אויבינו. לאחר ששליחותו של נפתלי לובינצ'יק, שליחו של יאיר ללבנון, להתקשר עם הנציג הגרמני, נכשלה. שלח יאיר את גרה לצאת לאירופה כדי להציע לגרמנים תוכנית משותפת של משלוח מאות אלפי יהודים לארץ ישראל מחד, ולהאיץ ביהדות הפזורה בארצות הבלקן, לעזוב ולעלות ארצה ללא שהות בכל הדרכים האפשריות מאידך. גרה יצא לסוריה, אך יאיר קרא לו בחזרה בגלל המצב הקריטי בו נקלה המחתרת. בעודו מתכנן את שובו לארץ, הוא נעצר על ידי שוטרים צרפתים של ממשלת וישי והובא ארצה. כאן הלמה בו המכה הקשה, רציחתו של יאיר. הוא נכלא במחנה מעצר מזרע, ואחר כך הוא עבר ללטרון יחד עם אנשי לחי רבים. אישיותו האינטלקטואלית ויחסו הלבבי שבו שבו את, עד מהרה את ליבות החברים, אשר אחרי בריחתו של יצחק שמיר מהמחנה, בחרו בגרה לראש העצירים. אנשי לחי מעולם לא השלימו עם השבי במעצר האויב, ומיום הראשון להיותם בלטרון הם שקדו על ביצוע תוכנית המפורטת של בריחת דרך חפירת מנהרה, שאת פרטיה שמעתם בסיור המאלף. גרה כראש העצירים וכמהנדס מקצועי תרם תרומה חשובה לקידומה והצלחתה של החפירה והבריחה. עם הופעת עיתון המחתרת, החזית, החל גרה לשלוח מן המעצר מאמרים מפרי איתו, אשר יחד עם מאמריו של ישראל אלדד, השפיעו השפעה חיובית חשובה על דת הקהל ביחס לעמדות לחי, אשר הלכה וצברה תאוצה וכוח חדש בראשות יצחק שמיר. בליל ה-31 באוקטובר 1943, ברחו גרה ו-20 חברי לחי ממחנה המעצר בלטרון. מיד עם יציאתו לחופש יקרא גרה אל הנהגת לחי שתוביל את המלחמה המחודשת בשליט הזר. על גרה הוטל ניהול המגעים עם גורמי חוץ בארץ ובחוץ לארץ. בייחוד הצטיין גרה בכושר הניתוח, בהבנה וביוזמה פוליטית כלפי חוץ וביחסים עם מוסדות וארגונים פוליטיים אחרים. גרה היה דיפלומט ועלה עליי פי כמה בכושר ניסוחים פוליטיים גמישים עד חלקלקים כיאות, אפיין אותו ישראל אלדד. גרה ניהל שיחות עם נציגי האצ"ל בדבר אפשרות איחוד המחתרות, נפגש עם בגין ועם גולומב, מפקד ההגנה, והניח קשר ראשוני בין לחי והגנה. הוא הגיע להסכם לסיוע כספי וטכני למחתרת עם נציגי צרפת החופשית על בסיס אינטרס אנטי-בריטי במזרח התיכון. עם מעצרו של אלדד באפריל 1944 נטל על עצמו גרה גם את עריכת העיתון החזית וכתב את רוב המאמרים בו שהיו מסוג פוליטי אנליטי מנקודת מבט הבינלאומי במלחמת החירות. בתקופה זו כתב גרה את אחד ממאמריו החשובים ביותר, אשר קבע את הדרכים לשחרור המולדת מעול השלטון הבריטי: עלייה, התיישבות, מדיניות עברית עצמאית ומלחמה בשלטון הזר בכל הדרכים. גרה היה שותף מלא לביצוע כל ההתנגשויות בנציג השלטון הבריטי, בניסיון ההתנגשות בנציב העליון מייק מרייקל, בחיסולו של הקצין וילקין ובהתנגשות בלורד מוין בקהיר. הוא אשר יזם וניהל את המסע ומתן עם ההגנה להקמת תנועת המרי העברי, ופעל לצירוף האצל הפצוע מהסזון למאבק. הוא היה נציג לחי בתנועת המרי, אשר במשך 9 חודשים ביצעה כ-30 פעולות מלחמה נגד השלטון הבריטי. גם בתוך לחי פנימה הוא היה שותף פעיל בארגון מחדש של המחתרת. הוא היה אורחו של העיתון הראשון בדפוס של המאס, וכתב בו את רוב המאמרים. הוקמה מחדש תחנת שידור שאת מרבית שידוריה כתב גרה.
אחרי פירוק תנועת המרי נעצר יצחק שמיר ועל כתפי גרה הוטלה אחריות כמעט מוחלטת על הנהגת מרכז לח"י. הוא הכניס שינויים מרחיקי לכת בארגון. בהנהגתו הוקמה חטיבה לוחמת והומצה שיטת הלוחמה הזהירה, הוקמו מחלקות נוער וגיוס, הורחבו מחלקות אוהדים והכספים. המחתרת יצאה למרחב, כוחה הלך ועצם. גרה מימש גם את תוכנית מדיניות החוץ של יאיר על ידי ניסוח קווי מדיניות עצמאית, שבבסיסה האוריינטציה על ברית המועצות וניטרליזציה של המזרח התיכון, תוך ניצול ניגוד האינטרסים שבין בריטניה האימפריאליסטית לבין ברית המועצות והעמים הסובלים מדיכוי, ניצול ושעיבוד לאומי וכלכלי במזרח התיכון. בתוך כך הוא שלח שליחים לחוץ לארץ כדי להקים סניפים במטרה לקשור קשרים מדיניים, לארגן פעולות נגד בריטניה ולגייס אהדה וסיוע למחתרת. שנת 1947 הייתה שנת מלחמה מוגברת נגד השלטון הבריטי. לח"י והאצ"ל הרחיבו את התקפותיהם על יעדים בריטיים באזורי הביטחון. הותקפו מחנות צבא ומשטרה, פוצצו משרדי ממשלה, מכוניות צבא ומשטרה, עשרות חיילים ושוטרים בריטים נהרגו, מאות נפצעו. הבריטים הגיבו בגרדומים, בעוצר ומשטר צבאי. אסירי המחתרות ברחו מבתי הסוהר, נפרצו חומות כלא עכו. עלילות הגבורה הגבירו את להבות המלחמה. כשליד הגה לוחמי חירות ישראל עומד גרה, האיש בעל ההבנה הפוליטית, השקול וקר הרוח, הדבק במטרה באומץ לב ובתבונה מדינית יוצאת מן הכלל. גרה הגביר את הפעילות גם בזירה הפוליטית. אחרי דחיית הצעתה של הוועדה האנגלו-אמריקאית לאפשר כניסת 100,000 עקורים לארץ ישראל, החליטה בריטניה לפנות לאום, שבעקבותיה מונתה ועדה כדי שתגיש מסקנותיה לפתרון הבעיה, לבעיה הארץ ישראלית. לח"י הגישה לוועדה תזכיר שחובר על ידי גרה, בו הצעת פתרון יחיד. ציטוט: ארץ ישראל בגבולותיה ההיסטוריים כמדינה חופשית ועצמאית שתשמש מקום ריכוז לכל היהודים הרוצים לחיות כאומה ריבונית במולדת בברית עם עמי המזרח התיכון העצמאי והדמוקרטי, חופשי מכל השפעה מדינית וצבאית של גורמים זרים. אחרי החלטת עצרת האום בכ"ט בנובמבר תש"ח הכריזה לח"י בגילוי דעת שנוסח על ידי גרה ואלדד על התנגדותה לחלוקת הארץ ושתוסיף להילחם למען שלמות המולדת באמצעים הולמים. באשר לבעיה הערבית האמין גרה כי אפשר ליישב את הסכסוך בין היהודים והערבים בדרכי שלום מבלי לוותר על זכויות הבעלות של העם העברי על מולדתו ההיסטורי, והציע לערבים זכויות אזרחיות מלאות. ערבי הארץ הם לא אויב אלא יריב, הכריז, וסבר שלא תהיה חזית ערבית. אבל עם התגברות התקפות הערבים על היישוב העברי הורה גרה לחטיבה הלוחמת של לח"י לפתוח בחזית ערבית בשפלה ובירושלים. עם הקמת מדינת ישראל הכריזה לח"י על התפרקותה. רוב חבריה התגייסו לצה"ל. במסדר ההתגייסות קרא גרה לזכור, ציטוט: כי לא למען מדינה מקוצצת שפכו לוחמינו את דמם, הם הלכו לאורה של שמש החזון למלחמה על חירותה של המולדת השלמה ועל ירושלים בירתה. לא חזון מדוכים הוא ולא רעיון תעתועים, הוא היה והווה בתחומי ההישג האפשרי. החזון הזה לא ידע תמורה עד שיוגשם. סוף ציטוט. בדביקו בחזון זה הוא לא היסס לתת את הסכמתו לסלק מהזירה הפוליטית את הרוזן ברנדוט, מתווך האום שהוביל תוכנית אנטי ישראלית ולצמצום שטחה של ארץ ישראל ולגזילת ירושלים. בעקבות סילוחו של ברנדוט נעצר גרה על ידי שלטונות ישראל ונשפט
לשמונה שנות מאסר. בד בבד הקימו יוצאי לחי, אשר סברו כי יש להמשיך את המלחמה לשחרור כל חלקי המולדת מצבאות הכיבוש הערבים באמצעות מפלגה פוליטית, את מפלגת הלוחמים. בראש הרשימה לכנסת הראשונה הוא עמד גרה. במסגרת החנינה הכללית, ועם היבחרו לכנסת, הוא שוחרר מהכלא. בוועידה הראשונה נבחר גרה ליושב ראש מפלגת הלוחמים, ועל פי הצעתו קבע הוועידה כי, ציטוט עוד מעט, המפלגה תילחם למען שחרור ארץ ישראל כולה ותיאבק על הנהגת משטר סוציאליסטי במדינה העברית. אולם בסופו של דבר, חילוקי הדעות החריפים בתוך החברים עשו את פעילות המפלגה לבלתי אפשרית וגרמו להחלטה לא להתמודד בבחירות לכנסת השנייה. וכך בא הקץ על מפלגת הלוחמים מיסודם של לוחמי חירות ישראל. כאן נסתיים פרק חייו המכריע של גרה, שחזר להיות נתן, אזרח מן השוחה, אשר כמו שאר חברי לחי, יצא לחפש את דרכו החדשה במדינה העברית החופשית הקטנה המקוצצת. לימים שב גרה לפוליטיקה. דרכו הפוליטית החדשה עוררו אצל חברי לחי רבים ביקורת והתנגדות חריפה, בראותם בסטייה ממורשת לחי ומתורת יאיר, שהוא היה אחד ממעצביה. אך יצחק שמיר, חברו להנהגת המחתרת, אשר נשא דברי הספד בהלווייתו, הגדיל להתיר עליו ועל מעשיו בלחי שבחים ודברי הערכה נרגשים, באומרו, ציטוט, כל שהיה אחרי לחי היה כעין וכאפס בהשוואה למעשיו בזמן המחתרת, ולגביו חבריו יישאר תמיד גרה, מנהיג המחתרת ולוחם חירות. גרה חלה במחלה סופנית ונפטר ב-18 בפברואר 1980. הוא ופרידה תמונים בחלקת לחי ליד חבריהם הלוחמים בבית העלמין בחולון. שמו של גרה, הלוחם והמנהיג, יהיה חרוט לעד בדברי מלחמת החירות של ישראל.